33. 41. זה יכול להיות פעם שלישית שעשיתי 25 שנה, אבל לא. לא? לא, עליתי בווייב. אתה רואה, פעם אחת אני לא יכול לעשות 86 ל-100, פעם אחת אני כמעט עושה 25 ל-100. מה זה יכול לקרות? טוב, ככה זה ב-GD בעצם. כן. זה ככה עם כל הסוף. כן. כאילו כבר עשיתי 25 ל-100 היום, אבל זה מגניבים אם אתה עושה את זה פעמיים. טוב, עכשיו אני הולך מ-0 אז. תראה, אני צריך להראות לך סקרין שאתה ממש מצחיק מדימוי פאבלי. אוקיי. חכה שנייה, אני פשוט בדרופ. אתה עדיין יכול לדבר, כאילו פרץ לי זה רק איזה 80 ומשהו. כן. יש! עברת את זה? כן. נפול? גיגי. יש! גיגי. יש! הולי פאק, כן. יש! אחרי 4 חודשים, סוף סוף. הקלטת את זה? כן, אני מקליט. מה? שנייה, אני עכשיו שלב שיקח לי 4 חודשים. באמת? כן. שנייה, אני עכשיו בשיחה. סיימת להקליט או? לא, אני עדיין מקליט. עברתי את זה. יש.